כשאומרים לי שלמה קרן, אני לא רואה מטוס בסביבה, ואני לא רואה מלחמה בסביבה, אני רואה בחור נורא רזה, עם מבט מעורר ב-A, לא בעין. לא מספר בדיחות ולא מזמז בחורות, אלא מין חושב על משהו. שלמה היה בן 3 שההורים התגרשו, ואני הייתי כבר בת 6 וחצי, ואני קיבלתי את זה מאוד קשה, והפכתי להיות מרדנית וגברת לא סדרתית. ושלמה היה הילד הטוב, וקראו לו שלומלה, ומאוד אהבו אותו, והוא קיבל הכל. כשהייתי בת 7, הייתי נוסעת איתו לבקר את אמא. היינו יוצאים מהבית, היה אוטובוס ליד הבית, היינו נוסעים עד בניין האופרה על שפת הים בתל אביב, והולכים אליה לבקר אותה. המערכת החברתית היחידה באמת שהייתה לנו לאורך הנעורים, הייתה אהבה לים. והלכנו כולנו הרבה לים, ושם נפגשנו, לא היו כל כך הרבה אנשים. והוא היה משחק מתקות היטב, ואהב להיכנס למים. כשהייתי ילדה קטנה, אולי בת 7-8, כבר לא סבלתי חתולים. ושלמה, כילד צעיר, הכניס לי לתוך המיטה חתול. כי הוא ידע שאני לא סובלת. פה צריך להיות לוח זיכרון עם השם של שלמה. מקווה שישנו, מה? ואבוי, אם לא... יאללה, 60 שנה לא הייתי פה. הנה הלוח. הנה. זה לוח חדש לגמרי, הוא היה ענק. הנה קרן שלמה משה ולאה. כאן אנחנו התפללנו. אבא שלך היה לפי דעתי במקהילה. ואם אני לא טועה, אם הוא היה במקהילה, הוא ישב באחד מהספסלים האלה. ואלה ספסלי המקהילה. יום אחד הכיתה שלנו, איתן ואבא שלך ואני, החלטנו שעושים מרוץ שליחים, אתה זוכר? איתן, מרוץ השליחים? החלטנו לעשות מרוץ שליחים בתל אביב. ואיפה אמרנו אנחנו עושים? היה לנו כזה אומץ, אני חושב. אמרנו, אנחנו עושים את זה בשדרות רוטשילד. ארגנו את הכל, הכל היה מסודר, גם כמה חבר'ה, עצרנו את התנועה שלא יכלו לנסוע, ועשינו את המרוץ בכל תל אביב, זה פקקים. היה אומץ, היה אומץ. ועוד זו, עוד זו, ולא. או זו או זו. או זו או זו, למדנו כאן בכיתה ו', אני חושב. לא, היא לא נראתה ככה. אתה חצר יפה. מה? הנה, זאת הייתה הדלת, בדיוק אתה... כאן הייתה הדלת, וכמה, מה היה שם? 2 חדרים? אני חושב ש3. קודם כל, מה שאני זוכרת, פה היו חבלי כביסה, מה שנקרא, ושלמה, בניגוד לאבא שלו, שהוא היה איש שומר מסורת, אז הוא היה הולך לים בשבת, ואני זוכרת שהוא ואלישבע היו חוזרים, תולים את הבגדי ים פה, והיו תולים פה את הניירות של הגבינה הלבנה, גם כן לייבש פה.
הנה, זה בדיוק. אבל היו פה שני חדרים. כן, הנה, יש כאן איתה. כן. להגיע לכיתה אחרי שמע את הצלצול בבית. אוקיי, פה היה... זה הכל. ממש, והמנהל גם היה לידו. המנהל היה גר כן. פה, בקומה מעליו. המנהל היה מעל. מישורי. שורי. שלמה ואיתן ואני היינו הולכים עם בית ספר בילו, איפה שהיום היכל התרבות, והיינו מקבלים את העציצים בט"ו בשבט. ההורים שלי תמיד קראו לו ציפלונק. אני הייתי מלך הרזים, רואים. והוא היה כזה רזה, בלתי אפשרי. הוא היה עומד בניצב, וזה היה אותו הדבר כמו קדימה. ולמרות הרזון היה בו חוזק פיזי, שלא עמד בשום פרופורציות לממדי הגוף. אני אומרת שהיו לו אופני נשים, מה שנקרא, ולי לא היו אופניים באותה תקופה, עוד הייתי צעירה רק לבת מצווה, אז קיבלו באופניים. וכשהייתי מבקשת ממנו סיבוב, אז הוא היה תמיד, הייתי צריכה לתת לו בתמורה בולים, וככה הוא היה נותן לי לעשות סיבוב עד למטה. הוא היה תלמיד. הכי טוב בכיתה, היה לו מהטובים ראש בכיתה. חבל על הזמן. לא, היה צריך ללמוד. הוא היה... היה שווה מעולה. להיות חבר שלו שהוא יעזור לך בשיעורים. כן, נכון. ודאי. ודאי. ואת העסק הזה... פורימון גם. אתה זוכר משהו? מה זה קרצייה? מי כתב את זה? שלמה? קרצנר. כן? אז כן, אז צריך תראו את זה. זה עיתון של הכיתה, שהוצאנו לפורים. גם אני למדתי בבית ספר יסודי בילו וגם אבא, אבל לא למדנו באותה כיתה, למדנו בכיתה מקבילה. אני הייתי בראשונה או בשנייה או שלישית. אבל למדנו יחד אחר כך בתיכון בילו. מאחורי בית ספר בילו, צמוד אליו, היה בית ספר תיכון, שקראו לו גם תיכון בילו. ושם למדנו יחד באותה כיתה. נסענו לאופניים, טיולי אופניים בחמישית ובשישית. פשוט לקחנו את האופניים, אני לקחתי את האופניים, אמרתי לאמא שלי, אני יוצא, אני אחזור בעוד 3 ימים, ונסענו. בלי ציוד, בלי שום דבר. לקחתם את האופניים? לקחנו את האופניים, נסענו טיול אחד שעליו יש לי תמונות פה, נסענו לעכו וחזרנו דרך עפולה לתל אביב, וטיול שני נסענו לקריית שמונה עם האוטובוס, האופניים היו על הגג, נסענו עם האופניים למטולה, כדי להתחיל את הטיול חזרה מהקצה הכי צפוני. חזרנו ממטולה, זה טיול של 3 ימים. ישנו בבית שאן, ישנו בגן ציבורי, במרכז העיירה שם היה גן, פשוט. אפילו לא היה לנו שקי שינה, לא שום דבר, כלום. יצאנו עם תרמיל כזה קטן, עם, לא יודע, ברש שיניים אולי, אני לא יודע בדיוק מה היה לנו שם. ישנו אחר כך, נדמה לי בחדרה, בלילה השני, אני חושב בחדרה. אבא פה, הנה, פה בטח, מה זה אתה? אתה יכולה להעלות את זה למצלמה. פה. קיצוני ימיני. פה? רגע, בואי נראה פה. השמאלי. כן. הכי חתיך. פה? הכי חתיך עם הבלורית. כן. כן. תראה איך הוא עומד פה עם כזה... פוזה. פוזה. זה שייך לטיול הזה. מחוץ לעיר. אחרי השישית, אבא ואני, היחידים מכל בית הספר, יצאנו לקורס מ"כים גדנ"ע. בסיום, המדריכים ציינו אותו לשבח, ללא ספק. הוא היה כריזמטי, אינטליגנטי מאוד, ואנשים התרשמו ממנו מאוד. וזה היה ברור לכולם שהוא החניך הכי מוצלח. וכשסיימתם את הקורס? קיבלנו ידיעה שבית הספר התיכון בילו נסגר. האפשרות הייתה להירשם לצייטלין, שהיה בית ספר עירוני הדתי בתל אביב.
כבר לא קיבלו אותנו. אז ככה הגענו לבית ספר עירוני, תיכון עירוני דתי בבני ברק. ושם הייתם עד סוף י"ב? שם עשינו את י"א ואת י"ב. ובאיזשהו שלב אני הבנתי שאבא הוריד את הכיפה. כן, גם אני. במהלך הצבא, תראי, סיימנו שמינית שם, אז עוד הלכנו. תסתכל, בן אדם, כן הכל זהב, הכל זהב. בחרנו את היום הכי קשור בשנה. התחלנו את הקורס איפשהו בסוף 58, תחילת 59, אני אפילו לא זוכר בדיוק. אני לא זוכר להגיד לכם מתי ככה הכרתי את שלמה טוב יותר ומתי נוצרו קשרים, זה הלך לאט. וזה הלך לאט לא מפני שהוא, אני איזה טיפוסים מיוחדים, אלא הקורס טיס אז ברובו היה מה שנקרא בני התיישבות העובדת. היו הרבה קיבוצניקים, הרבה מושבניקים, הרבה בני מושבות חקלאים וקצת עירונים. שלמה לא היה מהנדבקים. זאת אומרת, הוא, למרות שזה היה כאילו הזרם שהוביל את האווירה החברתית, שלמה אמר, אבל הוא התנהג בצורה של אני מכיר בערכי ואני לא זה, והוא לא התחבר. הקורס טיס היה בנוי אז מאיזה 4 או 5 שלבים שכולם היו בתל נוף, שנמשכו על 1.5 שנה, והשלב האחרון אז היה בטייסת ברמת דוד, בטייסת מטאורים. כל קורס טיס בכלל היה על מטוסי בוכנה, על סטירמנים איזה חצי שנה, ואחרי זה 8 חודשים על הרווארד. גם סיפור הקרש של בקורס טיס, אני חושבת שזה היה טיסה או הסולו שלו, או אחד אחרי הסולו. אחד לפניו שהיה צריך לנחות לפניו, התרסק על המסלול, ואז נשאר לו רק חצי מסלול. אז אמרו לו לעשות עוד סיבוב עד שיפנו, ואז הוא הודיע שאין לו מספיק דלק ליותר מסיבוב אחד. אז אמרו לו, נתנו לו הוראות מהקרקע איך לנחות בחצי מסלול, אבל הוא לא היה מספיק מיומן בזה. מעל המסלול, שהיה בגובה מסוים, המטוס איבד את אחיזת אוויר וירד. הוא היה בטוח שמעיפים אותו מהקורס. הוא יצא מהמטוס ומיד לקחו אותו לסיבוב, פינו בינתיים את 2 המטוסים ומיד אמרו לו להמריא לעוד סולו. מה, את זה לא סיפרו לכם? אבל לא העיפו אותו. בסוף הוא כן נשאר בקורס. הוא גם סיפר לי שזה מקרה יוצא דופן, שעל דבר כזה מעיפים מהקורס. אבל אותו דווקא השאירו. כשגומרים את התקופה הזאת של בסיסי בכיר, היה נהוג בבית ספר לטיסה שעושים מסיבה. כבר יעני עוד מעט טייסים, עושים מסיבה, עושים הילולה. ויחד עם המדריכים, יצאנו לבלות בתל אביב. ואנחנו עשינו את זה בבית של מיכאל הבר בתל אביב, וחזרנו כולנו שטויים, אף אחד לא ידע לשתות, אחרי 2 כוסיות כבר היינו דום לגמרי. הגיע זה שהיה מפקד טייסת שלנו ב8 חודשים האחרונים, בעל ההרווארדים, קראו לו הארי ברק או הארי קרצנשטיין, אני לא יודע אם שמעתם את השם. הארי נכנס ורואה את 10 חבר'ה שיושבים שם ומשתכרים או מנסים להשתכר, ועל 2 הוא שואל מי אלה? לא הכיר אותם. על דוד נבו ושלמה. מי זה החבר'ה האלה? לא מכיר. כולה קורס של 10 אנשים, 8 חודשים היה מפקד שלא הכיר. עכשיו, איך אתה? אז הוא אמר, תראו, מי שלא הייתה איתו שום בעיה, שאף פעם לא נכשל, שאף פעם לא עלה לדיון אם להדיח או לא להדיח אותו, ומי שמצד שני לא היה המצטיין, המבריק, זה שכולם מדברים עליו, לא הגעתי אליו, לא מכיר אותו. אז זה היה שלמה, מין כזה
בפינה שלו שקט. ההיכרות הרצינית ביותר הייתה שכבר עברנו לרמת דוד. מתקדם אצלנו היה על מטאורים ברמת דוד במאה ה-17. כן, אני הדרכתי בקורס הזה, קורס 32. כבר היה, אני חושב, לקראת סוף הקורס, טיסת מכשירים. טיסת מכשירים, החניך יושב מאחור, החופה מוסתרת עם פרספקס מט, כך שהוא לא רואה שום דבר החוצה, הוא טס רק לפי המכשירים. המטוס הוא מטאור 7, זה דו-מושבי, ללא כיסא מפלט. קרן מטיס את המטוס, אני יושב במושב הקדמי, ואנחנו בפיינל לקראת נחיתה בגובה משהו כמו 2,000 רגל. אני רואה משהו חולף ככה מול העיניים שלי, וטק, מכה קטנה. ומהר מאוד אני רואה את הטמפרטורות של מנוע ימין עולות דרסטית. אני מסתכל, אני רואה אש פורצת מהמנוע. קדימה אני סוגר ברז דלק, לחץ גבוה, לחץ נמוך, והאש נמשכת. אני מודיע למגדל שכנראה שיש לנו אש וכנראה שנצטרך לנטוש. אני אומר לקרן, קרן, כנראה שנצטרך לנטוש, ונוטשים. כשאין כסה מפלט פשוט יוצאים וקופצים? זה למעשה, ברגע שאני פותח, אז השאיבה כבר עוזרת לי, אבל אני לא יכול להגיד בדיוק, מרימים אולי רגל על המושב ויוצאים, אבל זה מהר מאוד שואב אותך החוצה. אני קיבלתי מכה מהגיגוב, הרגל שלי, הברך יצא מהמקום, התקפלה ככה, נעשתה קצרה יותר. אני נוחת על הקרקע על רגל אחת, שנייה קצרה יותר, ונשכב, לא יכול לקום. ותוך שניות קרן הגיע אליי, וגם פה הוא גילה בגרות. אני זוכר שבשטח כבר זה היה לי, זה הפתיע אותי. נעמד, עשה עליי צל, חיפש מים, הציע לי מים, ממש ככה, לא בקור רוח, זה היה מדהים. אני זוכר שכבר בשטח התפעלתי מזה. זה היה טקס מאוד צנוע, ואני זוכרת שאני עמדתי ממש קרוב לשלמה, ואז שמעתי אותו אומר לעזר ויצמן, אתה יודע שאתה חייב לי אוקטופוס. אז עזר אמר לו, אני יודע, אתה תקבל. ואחר כך שאלתי את שלמה, מה זה אוקטופוס? לא חשוב, זה סמל. ובררתי, היה לי מכר טייס, והוא אמר לי, איך הגעת לזה? סיפרתי לו את המקרה, אז הוא אמר לי, טוב, אז אני אגיד לך אם את... זה מין סמל שמקבל מי שצונח ממטוס, מי שנוטש מטוס סילון ללא כיסא מצלט. ההיכרות הרצינית ביותר הייתה כאשר המשכנו הלאה, אחרי שקיבלנו כנפיים, והיינו במה שנקרא קאם, קורס אימונים מבצעיים, בטייסת 113 בחצור, שבו הטייסים הצעירים הופכים להיות לוחמים, אז זו התקופה של 4 חודשים, ומאז ובהמשך הפכנו להיות צמד. צמד. קרן וגל, גל וקרן הולכים ביחד. אנחנו הולכים ביחד ועושים הסבה ב-109 במיסטרים ב-1961, תקופה אחת, ממשיכים ביחד ל-110 לתקופה של 4 חודשים, ומשם אנחנו שנינו הולכים ל-119. 119 הייתה בתל נוף, טייסת לילה יחידה ראשונה
בחיל האוויר. אני רוצה שותה קפה שחור. לא, אנשים לא רוצים הל, אני קונה בלי הל. אז בלי. אם איך פותחים את זה, אני לא מצליחה לפתוח. יש צ'ופצ'יק, תחפשי צ'ופצ'יק מסביב ואותו תפתחו. תראה, אני נראית לי... מה זה, ענקית עם ה... רוצים שאני אחליף נעליים? את ענקית עם זה. מאוד. נורא כיף לראות אתכם מלמעלה. נו, מה אני עושה? ככה אני הולכת לעבוד. אני גם ככה מרגישה קטנטונת ליד... אבא שתה קפה? לא, רק תה. איזה תה? תה רגיל. לא היה אז כל כך הרבה סוגים של תה. לא, אבל אולי תה רגיל. גם לא היה... לא חליטה, לא היו חולטים. לא שותה קפה. היה כזה... באוכל היה לה אופי של טבעוני. כמעט לא אכל בשר, רק דגים, ומתיק רק עם דבש. חלב עם דבש הוא שותה כל בוקר, במקום קפה. חלב מחומם, עם כפית דבש. מספרים שבארוחות צהריים בבסיס, הוא היה יושב וסוחט מיץ תפוזים. שותה כמה כוסות, זה היה ארוחת צהריים שלו. יואו, וואי. אוקיי. היה לה חום גבוה, והייתי אצל הרופאה, וחזרתי הביתה, והכנסתי אותך למיטה, והייתי מה זה מודאגת עם תרופות, והוא מגיע מהטייסת, או כנראה ידע שהייתי אצל הרופאה. דבר ראשון, פתח את החלון, הוריד לך את הסוודר, הוריד לך את החולצה, שם את האנטיביוטיקה בפח אשפה, ואמר, זהו. תתעברי, תחלים לבד. בלי אנטיביוטיקה, ולא להשאיר את החלון פתוח, ואת באמת עברית. איפה נפגשתם? איפה הייתה הפעם הראשונה שנפגשתם? הייתי בתורנות בחדר אוכל קצינים. הוא ישב עם חבר שלו, יפתח זמר, ויפתח הזמין אותי בערב, היה סרט, שאנחנו נלך יחד. אז שלמה שאל אם אני אזמין אותך, גם תבואי? אמרתי, כן. אז הוא הזמין אותי בפעם הבאה, וככה זה... זמר לא נעלם? לא, זמר אחרי כמה שנים בא לבקר אותנו בשיכון משפחות, ואמר, אתם יודעים מה, אני רק סובבתי את הראש ואתם התחתנתם. הייתה תקופה יפה ברמת דוד. אז הלכתם לסרט, וזהו, נהיינו זוג. כן, ושאלו אותי, איך את מסתדרת איתו? כל כך חכם. אמרתי, גם אני חכמה. איך את עונה לו? כשהיינו חברים, העבירו אותו לתל נוף. זה גם סיפור יפה. זהו. הוא היה בטייסת בתל נוף ואני ברמת דוד, ובזמנו הרשו לטייסים לקחת מטוס קל לטוס הביתה. אז הוא אומנם גר בתל אביב, הוא לקח מטוס קל ובא מתל נוף לרמת דוד פעם בשבוע. ככה נפגשנו. באיזשהו שלב, המפקד שלו עלה על זה, ודיבר עם המפקד שלי, ואמר, זה לא יכול להימשך כך. אז המפקד שלי קרא לי לשיחה ודיבר איתי ואמר שאנחנו צריכים או להתחתן או להיפרד. וגם לא כנראה אותה שיחה, כי בפעם הבאה שנפגשנו הוא אמר לי, תשמעי, אנחנו צריכים לדבר על נושא שעוד לא דיברנו. זאת הייתה הצעת נישואים. הרבה מאיתנו היו בני ההתיישבות העובדת, אז באופן טבעי זה יותר מהצד הזה המפאיניקי של המפה הפוליטית. ושלמה לחלוטין לא היה כזה. איפה שלמה התחתן, אתם יודעות? במועדון מפאי בטבריה. במועדון מפאי בטבריה. החירותניק השרוף. כן, ודאי. לא יכול להגיד שאני זוכר שום דבר פרט לזה שהיה לי מוזר השירים והאוכל שהיה שם, שחלק דווקא מצא חן בעיניי וחלק מאוד לא. אני חושבת שאני זוכרת את המילה קובה מאז, זה יכול להיות. ברור. הוא התרגש בחתונה, אתה זוכר אם הוא היה... אני לא זוכר. נרגש? שלמה היה די דג קר. גם אם הוא התרגש קצת, הוא דאג לא להחצין את זה. אני לא זוכר.
מי הכין את האוכל הזה? סבתא הכינה את האוכל? אצלנו בבית, כן? סבתא עוגות ודגים וכל מיני... כן, ארגנו את המשפחה, את הדודות, כולם באו אלינו. ומוזיקה הייתה? מוזיקה ורבי, ואני לגמרי... אם גרתם בתנוב בהתחלה, מתי חזרתם לרמת דוד? כי אני נולדתי ברמת דוד. כשהעבירו אותו חזרה לרמת דוד. בחודש שלישי בערך עברנו לרמת דוד. איך הוא קיבל את ההיריון של הילד? הוא היה מאושר. את לא מכירה את הסיפור שישב ביולדות ואמר לאחות של חדר תינוקות, היה בזמנו, תביא את המחברת, היה להם מחברת שמות. פתח למחברת, השם הראשון היה הילד. סגר אותה ואמר הילד. איך הוא שיחק עם הילד בתור ילדה? הוא היה בטיסות, מחפש דרכים יפות במקומות שלא מגיעים אליהם. והיה לו אופניים, והוא סידר למושב, והוא היה מטייל איתה. את זה לא ידעתי. כן. יוצא איתך לטיולים, היא מבסוט, אחר כך מספר לי. ואני הייתי יושבת בבית ומצטערת. שאת לא יכולה גם. אחר כך קנינו את הדשבו, ונסענו יחד כולנו. לא היה הרבה. בסך הכל 3.5 שנים. כן, לא הספקנו. היה קצת אחרי שהילד נולדה. הוא שלח לי מכתב עם שיר באנגלית, שהוא העתיק מאיזה ספר, על הנפלאות של לידת ילד גורמת להורים. איזה דבר מופלא זה, איזה אהבה זה מייצר, וכמה זה נהדר בעיניו. וחשבתי שזה לא מתאים כל כך לשלומי, הרגשנות הזו אבל אחרי זה, שאני הפכתי לאימא, הבנתי את זה יותר טוב. הוא ישב בבית ככה על הספה, את שכבתם פה, הסיפור עלה, אל תשנו את זה. והוא בדק את האצבעות של הידיים ושל הרגליים. אז אני זכרתי שזה היה בבית חולים. גם אני חשבתי. לא, בבית. אני זוכרת, יושב על הספה בסלון, הרגליים על השולחן, בתנוחה הזאת, וכשאת נולדת, הוא היה באמצע היום. נכנס לחדר, מתבודד, את היית בגן, היית 3 כבר. בשקט, ואני לא הייתי נכנסת, הייתי נכנסת, מסתכלת, עומד ומסתכל. מה, לא הרים אותי? הוא היה עם המדים וזה, היה נכנס, אולי כן הרימו אותך, או ליטף, והלך חזרה אבל כמה זה? הייתי בת 3 שבועות שהכל התחיל, 3.5 שבועות. איזה הפסד. התחלנו להקים טייסת למעשה. אני הייתי סמ"ט א', שטופר היה מפקד הטייסת בשלב הזה. בין השיבוצים שהיו, ששלמה היה בשלב מסוים קצין הדרכה. שהוא היה מיועד להכין הרבה מאוד את התורה של ההפעלה של המטוס, את תורת ההדרכה באותו מקום. ואני מצאתי בו בהחלט איש כישרוני, עבודה יסודית לעניין, בלי הרבה משחקים, והיה עושה את זה בהחלט מצוין. הדבר השני כטייס, הוא היה טייס בהחלט טייס טוב מאוד, וגם ראית שהוא אחד מאלה נקרא לזה סס אלי קרב, כלומר אצלו המלחמה זה, הוא מבין שהוא הולך להיות טייס קרב. לדעתי זה אחד הסיבות שגם הוא הלך בסוף ל-H3. הוא היה טייס נחוש, טייס החלטי, והיה בינינו יחסים ממש טובים, לא פתוחים מאוד, אני אומר עוד פעם, כי הרגשתי שהוא סגור קצת כלפי מעלה. הוא היה בהחלט נכס גדול לטייסת. היה קשר ממש מצוין כזה, קשר טוב מאוד, ונפגשנו הרבה, והיה גם הערכה הדדית, אבל גם חיבה אישית, כי היה קשה לחדור את שלמה, הוא לא כזה פתוח ומוחצן ויאללה ואין בעיות וזה, והוא שקט, רציני, סולידי. לדבר איתו על ספרים הרבה יותר קל, או על תנ"ך, מאשר על שירי מולדת, או על קומזיצים, או על טיולים בטבע.
שלמה היה בחור מאוד רציני. מאוד רציני, היה קשה גם קצת להצחיק אותו, היה צריך להדליק אותו. אבל מה חכם? חכם תלכו. ותמיד לשמוע את דעתו זה היה חשוב מאוד. אחד הפעמים שהייתי, היה איזה יום שבת, והוא נסע לו לטייל קצת בבסיס, והוא הגיע לטייסת, ושכל החיילים חוגרים, לא הטייסים, כל אחד כזאת יריית כבוד, וכל כך שמח לראות אותו, ומכולם הוא היה ידיד, לא שהוא היה קצין והם היו חוגרים. היה איזה יום זיכרון שהיינו ברמת דוד, וניגש אל אימא, אחד החבר'ה מהאגף הטכני. הוא אמר לה, זה היה הכבוד שלי לקשור את שלמה קרן. ואז כדי להשביח את הטייסות האחרות, לקחו מאיתנו כל פעם מלא תפקידים. אחד התפקידים באמת לקחו את שלמה ל-110. להיות סמת ב', אני חושב ש-110, לקחו אותו מטייס 117. לקדם אותו שמה, להיות בין ואני חושב שבין הדברים שהמחשבה הייתה, שלקחת את כל מה שבנינו יחד 117, כטייסת חדשה, עם כל הנועלים וכל התורות וכל הדרך החשיבה, להעביר אותו יחד איתו ל-110. זאת הייתה המחשבה. מי שהיה מפקד הכנף זה היה סומך, והוא למעשה ניסה כל פעם לעשות את ההשבחות האלה בין הטייסות. אני זוכר שלא כל כך רצינו ששלמה יעזוב, אבל מחליטים אז עושים. אבא שלנו התגייס לחיל האוויר, והוא לחם בשחקים. רבקה גורן לא הספיקה לעזוב את בית החולים, ווידי קרן נכנסה כדי לשמור על רצף. הנה, אור ליום 13/5. נולדה כנרת קרן. כנרת קרן בגרשיים. עכשיו צריך להיות. זה לא יכול להיות שהם לא יכתבו את זה, כי זה אירוע משמעותי בתולדות טייסת. כאן, ולא גם כאן. הוא עוד ישנו, לילה שני שירון העיראקי. הנה המערב בית שלו. זהו, זה. יצור, חזרו משם בשן ועין. קרן מרצה, מצר ותיק. את 3 הפעם השלישית לשם. סומך, גלנץ ופרידמן, לסגירה סופית של השדה. 6-8 אנטרים חיכו להם מעל השדה, ויחד עם הנומים הצליחו להפיל. כתוב פעם שהטייסת יועדה לתקוף את שדה תעופה חדש, בני סואף, שהוא 100 קילומטר בערך דרומית לקהיר על הנילוס. זה היה הבסיס שאנחנו קיבלנו אותו כמטרה, וכל תקופת הכוננות אנחנו התאמנו לתקוף את זה. אספו את מי שאפשר היה לאסוף, זה את אבא, אותי, 2 מטוסים כאלה, עם מקסימום פצצות ומקסימום דלק, והוסיפו לנו מטוס צילום שאין לו תותחים, ופצצות הוא סוחב רק 2. יצאנו משארם א-שייח, עברנו את המדבר, עכשיו התחלנו להנמיך, אז הגענו לנהר הזה, ואנחנו רואים את השדה, ועשינו 2 יפי הפצצה, כל מטוס סחב 8 פצצות של 100 קילוגרם. פצצות קטנות, אבל היה להם חוד פלדה, כי המסלולים למפציצים האלה היו מבטון קשיח.
אז עשינו את השני יפי הפצצה האלה, ושלושה יפים של צליפה בתותח, שבכל יף אתה מרים מטוס אחד. ואנחנו אמורים לעזוב את השדה ולחזור לארץ. והוא פשוט החליט, בחישוב שהוא עשה בראש, כי לא היה נווט פה, שאנחנו נמשיך ונגמור את כל המטוסים. כי אם כבר הגענו לפה והצלחנו להגיע, והמצב הוא כמו שהוא, אם אנחנו נחזור, ישלחו לו פה עוד פעם. ואולי הם כבר שוב לא יהיו פה, יהיו במקום אחר. אז זו החלטה גם אמיצה, גם נועזת, גם חכמה, כל מה שאתם רוצים להגיד. והוא, המשכנו ביפים, השארנו את השדה בוער כולו, לא נשאר אף מטוס. בעצם לקיחת ההחלטה והדבקות ברגע שהוא נוכח שאפשר לבצע את זה, עם הסתכנות מסוימת, הוא ביצע את זה בצורה יפה מאוד. והמוביל התרומם, המוביל במקרה זה מוביל של השניים, התרומם והודיע לי, המשימה בוצעה במלואה, כל המטרות הושמדו, אין צורך, הוא גם לא שכח להוסיף, אין צורך לשלוח מבנה נוסף, מפני שאין מטרות בשדה יותר. וכמובן, השדה הזה לא הותקף יותר משך כל המלחמה, אלא על ידי שני הווטורים האלה. עזבנו את השדה, ביף האחרון אני מקבל מכה במטוס, ואני מסתכל רק אחד על האזהרות, אז אני רואה שיש אזהרת דלק נמוך, בצד אחד, צד השמאלי, הדלק יורד מהר על שעון הגוף. אז אני אומר לו שכנראה שקיבלתי פגיעה ומשהו, אני מאבד דלק. אז הוא אומר לי, נכון, אתם רואים שאתה מושך שובל של דלק, אני אבוא לראות. הוא בא על ידי לראות אותי, הוא אומר, יש בעיה פה, ובמנופים של הנמל של אילת, קבע המנוע השני. עכשיו מהתנופה הגעתי עד המסלול, נחתי על ההתחלה. הוא על ידי, הוא בא כואמן. אני רואה שאני חתמה. כן, כן. הוא אומר, אתה בסדר? אמרתי, כן. הוא אומר, אוקיי, להתראות בבית. פה היו שני ווטורים בתוך זה היה הכי קרוב לטייסת. אז היו שני ווטורים. דחפו אותם אחורנית לפה, לרחבת בטון הזאת עם הסבים. ואתה היית מקבל את המטוס פה, רשמו לך אותו, אתה בא, למקומות אחרים נסעו, איפה שהכיפות האלה וכל זה, נסעו באוטו. כן. אבל לפה הלכו ברגל, פה עמד המטוס שאליו אני הייתי צריך ללכת. עלינו למטוסים ויצאנו ל-A3. ככה זה היה. עכשיו, מה זה ה-A3 הזה? העיראקים, פשוט בשביל להשתתף במלחמה ולאיים על ערים, הביאו טופולבים שהביאו אותם מבגדד וקרבו אותם ל-A3, זה השדה הכי קרוב שהיה להם לכיוון הזה. זה כבר מטוסים מודרניים. עכשיו הוא מישהו. מספר גיחות, או נקרא לזה מטסים, שטסו ביחד ווטורים 110 ו-117 עם המיראז'ים שמלווים אותם, כאשר הכוונה הייתה לסגור כמובן את ה-H3, את המסלולים והפצצה, ולצלוף על מטוסים שנמצאים שם בזה על הקרקע. הייתה גיחה ראשונה. לא היה מבנה מאורגן ולא מסודר, ולכן זה נכשל. בטיסה שלנו כבר הוסיפו לנו שני מטוסי מיראז' שיגנו ויסלקו את ההפרעות, כי היו להם מטוסים עיראקים והיו מטוסים ירדנים שעברו לשם, שנסוגו מירדן ביום הראשון. הצלחנו יותר, ויהודה קורן הפיל שני מטוסים, וזוהר, מהטייסת הזאת, הפיל עוד מטוס אחד, הנטר, ושוב פעם, די שיבשו אותנו, ואז החליטו שהולכים פעם נוספת ועושים שתי רביעיות, רביעיית ווטורים ורביעיית מיראז'ים.
בשלישי הייתה טיסה, וכשהם אמורים לחזור, אנחנו רואים חוזרת רק שלישייה. בהתחלה סומך היה בטיסה הזאת, אז סומך הוא עיראקי במקור, הוא היה מפקד הבסיס. לא שהייתה הקלה כשהתברר שזה לא סומך אלא מישהו אחר, אבל הייתה אבדה גדולה גם לחיל אוויר שניהם, אין לי ספק. ידעתי שזה לא ברור מה קרה, אם הוא נפל, צנח, נפל בשבי, נהרג, הרבה זמן לא ידענו. כל הזמן התפללנו שהדבר הזה, שהם נטשו במקום מסוים ואפשר יהיה להציל אותם וכל זה, אבל זה היה יום קשה, כי בסך הכל באותו יום, טייסת 110 היה לה יום קשה. יום קשה. הבנתי שיצאו טייסים לחפש אותו. אז שלחו אותם לחפש. נבן ודוד, בגלל שהם היו שם, הם מכירים, הם לא מצאו כמובן, כי בסופו של דבר הם פגעו באדמה די רחוק מהקשר. הערכה שלנו שהוא נפגע, נפצע. בתא האחורי של המטוס הדו-מושבי לא היה הגה או משהו כזה, אז מלצר אולי לא נפצע. כנראה מלצר, כנראה... נתן לו הוראות וזה שהוא... ולא הצליח להקים איתו קשר, כי אולי הוא כבר מת, או לפחות איבד את ההכרה. וזו הסיבה שהוא טס לכיוון הלא נכון, ועד שהוא נגמר. אז זה עצוב. לטייסת זו הייתה מכה קשה מאוד, שני סגני מפקד טייסת הלכו בטיסה אחת. תראי, אין ספק שבכל מלחמה עושים טעויות. עם כל הרצון הטוב עושים טעויות. זה לא הצליח כי באנו על אותו נתיב, בערך באותם שעות, כי המיראז'ים האלו, במקום לטפל במטוסי יירוט שהיו בהקפה, היו עם פצצות, אז הם הלכו להפציץ, הפילו לנו אחד גם כזה. חבל. בראייה אחורנית קל להגיד את זה, במלחמה תמיד אתה לא יודע להחליט מה הדבר נכון. בראייה אחורנית זה נראה די ברור, אבל באותו זמן שאתה נמצא בשיקולים זה לא תמיד ברור. אבל בהחלט בחרו שם לגיחות האלה את העילית שבעילית, זה מה שאני יכול להגיד לכם, כי הגיחות האלה, כמו בבן ואחרים, זה היו שם החברה הכי רציניים שטסו לשם, כי זה הייתה משימה, באמת משימה קשה מאוד, מסוכנת מאוד, עם חובה להרבה ניסיון מבצעי. אז זה לא סתם לעבור את הגבול ולתקוף ולחזור, זה הרבה זמן טיסה בשטח אויב, שכל הזמן אתה נתון לאיומים של סיכונים. כך שזה בין הטיסות הקשות שהיו בששת הימים, אם לא הקשה ביותר. הנה זה. הנה זה. זה הכתב של שלמה. זה... יש פה תאריך, שעה... עד עכשיו ביצעתי 2 גיחות מוצלחות מאוד וחזרתי בשלום. זה היה ביום הראשון או השני. לוידי והילדות שלום ולהתראות שלמה. טוב. זה היה השני. לוידי והילדות, זה גם... בינתיים הכל בסדר, ממשיכים לטוס ולדפוק את המצרים בעיקר ואת הסורים מהצד. פה הוא כתב להתראות שלמה. ופה הוא כתב שלמה. שלמה. וזה האחרון שהפקידה כתבה. גברת קרן. האדון מהיר למטוס, הוא ביקש למסור לך שהכל בסדר, המצב רוח מרומם, דורש בשלומך, בשלום הילדות, מקווה שהכל בסדר, להתראות, וזה החתימה שלו. הוא רק חתם. שלא רואים את החתימה. זה עושה לי צמרמורת. נו, ואחרי שאני קובלת מכתב כזה, ביום השלישי הוא נהרג, ביום השישי נגמרה המלחמה. אבל הוא היה נהדר אדם. ואז כשנגמרה המלחמה, סומר וזמר ושלמה לקחו מכונית ובאו אליי. אוקיי.
שלמה שני. שלמה שני, אחי ששירת בכנף, ומפקד הבסיס שהיה מספר 2 בטיסה שהוא נהרג, וזמר החבר הכי טוב שלו. הם באו ואמרו, תדליקו את האורות, המלחמה נגמרה. וזהו, הם באו לראות מה איתי. את יודעת מה זה? דבר ראשון שנגמרה המלחמה, הם באו וישבו איתנו, והיו מאוד אופטימיים. אני פחות. אני זוכרת את 6 השבועות האלה, עד שהחזירו את הגופה שלו, שכל הזמן חלמנו שימצאו אותו. זאת אומרת שהוא בשבי. ואז נסענו וניסינו להיפגש עם עזר והצלחנו, ואמרנו לו, לא תעשה את כל מה שאתה יכול. הוא אומר, אני עושה. ונסענו אז לגדעון מגן לדבר איתו, לשאול מה הוא... עם מי לא דיברנו? אז התיידדנו עם לוי צור, כי זו הייתה ידידות שהחזיקה מספר שנים. זאת אומרת, חשבנו שאם יעשו עוד מאמץ, ימצאו, הם יחזירו את השבויים. כי חיל אוויר, אני לא יודעת מה הם ידעו. כל הזמן קיווינו. ההיגיון לא היה בזה שום היגיון. אבל התקווה היא תמיד נוח לתקוות. עד שהחזירו, עד שאמרו מחזירים את הגופה, אז הכל נהיה ודאי. אני זוכרת את מציבת הניצחון ברמת דוד. שמחה. ומה לעשות, הייתה שמחה. ולנו היה עצב. כן? הוא היה מאוד, מאוד אהוב במשפחה. עליו נאמר, על דאבדין ולא משתכחין. הוא לא השתכח. כנרת הפסדנו, גם אני, כולנו. אבא שלנו. אבל הכי הפסיד שלמה. שלמה לא איתנו. אנחנו פה. שלנו. אבא שלנו. אבא שלנו התגייס לחיל האוויר והוא לחם בשחקים. אבא שלנו נפל, זה נגמר, נותרנו עם